שלום. תפארת ישראל, פרק ב'. הנושא של פרק א' היה שהתורה והמצוות זה מה שמתאים לטבע האדם. זה מה שמוציא באדם ישראל, וזה מה שמוציא מן הכוח אל הפועל את המהות שלו. זה לא יוצר את המהות, זה מגלה את המהות. עכשיו בפרק ב' הוא מסביר שהאדם נברא יצור חסר. הוא חייב להשלים את החיסרון הזה בעבודתו, בעמלו. הוא לא נברא שלם. הוא נברא חסר. התבאר לך כי הפעולות האלוקיות שהן מצוות התורה הם ראויים לאדם, מתאימות לאדם לפי מדרגת נפשו האלוקית שהיא בקרבו, כי כל אחד צריך על פי הטבע שלו, והפעולות האלו הם השלמת האדם. האדם הוא לא שלם, שלם מהותית, אבל בפועל הוא לא שלם. והפעולות האלה שבהם יושלם עד שהוא בריאה אשר בא רצון בורא. הוא צריך להיות בריאה כפי שהכזו רוצה, וזה עיקר המטרה של קיום המצוות, לעשות רצון בורא. אפשר להסביר בצורה אחרת מה מטרת המצווה, להביא לאדם ברכה, כמו שאומרים המסבירנים שמקרבים לתורה, אתה תקיים מצוות, יהיה לך ברכה. וזה אמת. ברוך אתה השם אלוקינו, שם מצוותי. וגם התורה אמרה, והם שמעתי שמצוותי, נתתי מתוך צלכם, והם לא תשמעו מצוותי, ועצר את השמיים. וכבר הקשו על זה הראשונים, אבל ודאי שהמצוות מביאות ברכה יותר גבוה. המצוות מביאות לאדם קדושה אשר קידשנו במצוות והייתם קדושים וכו', או לעבירות מטמטמות ונטמאתם בה. גם זה דבר אמיתי ונכון, בוודאי, אשר קידשן ויסודה וציון. אבל זו לא מטרה עליונה, כי אז האדם מקיים מצוות לא בשביל ריבונו של עולם, אלא בשביל עצמו. לא בשביל עצמו הנמוך, ברכה, אלא בשביל עצמו העליון, קדושה. זה לא אכפת לו ריבונו של עולם, אכפת לו קדושה. והיו גם הרבה הוגים גויים שאמרו, אדם צריך להיות קדוש, עליון, נשגב וכן הלאה. אבל העיקר זה לעשות רצון הבורא. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם,
וציוונו לעשות רצון הבורא על ידי המצוות ולהיות בעצמו כרצון הבורא, עד שהוא הבריאה אשר בא רצון בורא. והתבאר בפרקים הבאים דבר זה באריכות. הרבה פרקים. ובעזרת נותן התורה. ובזה הפרק. התבאר דרך כללות בקיצור. ואחר כך נסביר לך זאת באריכות. תמיד דרך כלל ופרט. כשאדם יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא. כלומר כל מה שהשם ברא בעולמו זה בריאה אלוקית. אבל האדם הוא יותר קרוב. כי כתוב שרש"י מבין בהתחלת ספר בראשית שהכל נברא במאמר והוא הדבר הראשון נברא בידיים שנאמר ותשת עליי כפיך. מאמר זה יותר רחוק מאשר בידיים. כמו שהם אומרים בעברית, מעשה בידיים, מעשה בידיים, לא במאמר פיו. אבל פי שגם המאמר הוא קרוב, בידיים יותר קרוב ממאמר. אתה מדבר אל הבן שלך, ואתה מחבק אותו. האדם הוא יציר כפו של הקדוש ברוך הוא, נבחר התחתונים, חסר. הרי זה פלא. הוא מבחר התחתונים, וכל התחתונים שלמים, אף אחד לא חסר לו כלום, ואדם שהוא מבחר התחתונים, הוא נברא חסר. זה פלא. אפשר להסביר את זה בצורה מוסרית כדי שיהיה לו זכות, אז יש לו, אז הוא יותר שלם, כי אדם יותר שלם בזה שהוא משיג בכוחות עצמו מאשר בזה שהוא מקבל במתנה. בשרה מאמרות נברא העולם, ולא במאמר אחד יכול לברות, אלא ליתן שכר טוב לצדיקים שמקיימים עולם שנברא בשר המאמרות. למה עולם במאמר אחד אין מה לצדיקים לעשות, בשר המאמרות יש לצדיקים לעשות? זה נושא אחר. אבל עובדה, העולם נברא בצורה כזאת שיש לצדיקים מה לעשות. זה במיוחד מוסבר אצל הרמח"ל בספר דרך השם. אחרת זה נהמא דכיסופא, ביטוי של רב יוסף קארו, לחם בושה. הוא מביא תוספות בשם ירושלמי, מאן דאכיל לאו מדילי בית להסתכל בהפה, מי שאוכל לא מי שלא מתבייש להסתכל בפנים. ולכן השם רצה שהאדם יזכה בעמלו, שזה יותר שלמות מאשר במתנה. גם בהקדמת איזה ספר זה נמצא? אחד מן האחרונים הוא מדבר על זה בהקדמה שלו הרבה מאוד. נקרא בספר אתנן. איזה? ספר לצניעות השלב. ספר? ספר לצניעות השלב. איזה ספר? ספר
בצניעותה של הגר"א? לא, לא, ספר של למדנות תלמודית, שם פרח לי. יש שני חלקים באמצע, הוא חוזר על יסוד הזה, שמה שאדם מקבל במתנה הוא מתבייש, לא הקצות, אני זוכר שם פרח. טוב, לא חשוב. זה צד מוסרי כזה. למשל הנישואין. למה השם לא מסדר שאדם ייוולד עם בת זוגו? יהיו קטנים, בסדר, יהיו גדולים, יתחתנו, אבל כבר יודעים. חוסך הרבה גב ראש. מה? הרבה לא קוראים קודם לידה. כן, אבל אנחנו לא יודעים. אז אמרו לו מודיע לנו. כי הוא רוצה שזה יהיה פרי עמל. גם מוזכר, סוד הנסירה, גם מוזכר בספר אורות, שהקדוש ברוך הוא ניסר לשתיים, אדם היה, אדם וחווה היו אחד, ניסר לשתיים. ועכשיו, החיבור, החיבור, הוא פרי בחירה חופשית, ועמל, והכרעה, לא רק עם מי להתחתן. אלא כל החיים לחבר. זה לא טבעי, זה עמל. אמנם יש צד יותר גדול אם הדבר הוא טבעי, נכון? יש צד, יש צד. אבל יש צד שזה לא טבעי, אלא זה שכלי ורצוני. לכן הוא נברא חסר. אבל הרמב"ם, המהר"ל דווקא אומר שהאדם הוא עולה זה בספר של רבי שמעון שקופ. איך קוראים לספר? הרמב"ם, המהר"ל הסביר בפרק הראשון שהאדם הוא טבעי ושהמעלה שלו טבעית. גם טבעי גם פרי של עמל. אם אדם היה נברא בלי מהות, כמו שאומרים הפילוסופים הקיומיים, הוא קיים וזהו, עכשיו הוא יקבע לעצמו מהות, אז הוא רק בחירי ולא טבעי. אבל אם הוא נברא כמו תפוח, כמו בעל חיים, אז הוא טבעי ולא בחירי. האדם הוא גם בחירי, גם טבעי. לכן, הטבעי שלו, יש בו טבעי, אבל הטבעי שלו הוא בכוח, הוא לא בפועל. אז יוצא שהוא טבעי, ויותר מטבעי. אז הוא יותר, כי הוא מבחר התחתונים. כי זה לכאורה פרדוקס. האדם יציר כבו של הקדוש ברוך הוא מבחר התחתונים, חסר. כן. הוא גם מסביר בסוגיה של מתן תורה. משה עלה למרום. אמרו המלאכים, אתה נותן את התורה ליהוד אישה? אמר, ומשה רבינו תענה לה. אתם גונבים, אתם חולים. אתם רוצרים, אתם עובדים לשבת, קושיה. והקדוש ברוך הוא לא יכול לענות מעצמו למלאכים. במיוחד שהמלאכים, הם יודעים הכל, מה זה שיעור למלאכים. אומר המהר"ל, כדי לקבל תורה, משה רבינו צריך לדעת שהוא יצור חסר. אבל אם אני לא חסר, אני לא צריך את התורה. זה כמו לשפוך מים על בקבוק פקוק. אני לא צריך. כמו שיש יהודים חושבים, החיים הם טובים. אם נוסף לך אפשר, אין לו סעיף איזה תורה, איזה מצוות. לא.
בלי התורה המצוות אין לו חיים. זה לא שהוא לא חסר, אבל למה לא? זה יפה, זה מעניין, דברים טובים. הוא יוצא חסר. עד שהוא יושלם על ידי מעשה עצמו. ואז האדם בעצם, הוא מוליד את עצמו. הוא מייצר את עצמו. אלה תולדות, אומרים חז"ל, תולדותיהם של הצדיקים, זה מעשה ידיהם. הוא מוליד את עצמו. גם ההורים שלו וכל הוא מוליד את עצמו. ועל ידי מצוות התורה יגיע האדם אל ההשלמה. אבל איך אני הוליד את עצמי? אז זה לא, שוב, זה לא המושג. אני מחפש את עצמי, אני צריך להגשים את עצמי. לא. אני צריך להוליד את עצמי להיות כפי רצון הקדוש ברוך הוא. אתה שואל, איך אדע מי אני? מה יהודי? מה אופי? מה? תשובה, זה כתוב בתורה. זה להיות כרצון השם. כן, אבל מה רצון השם? שנגר או סנדלר? זה דבר משני. אתה יכול גם ללמוד נגרות, בסוף אין עבודה, תהיה סנדלר או ללמוד נגרות, זה בסדר. אבל אתה רוצה רצון השם. נעשה אדם מבחינת... יחד. בשותפות נעשה אדם. כן. אדם הוא שואל, הרב קוק אמר שאדם צריך למצוא את עצמו. ודאי צריך למצוא את עצמו, אבל הוא מסביר מה זה למצוא את עצמו. עצמו זה נשמתו. הוא צריך להיות כמו נשמתו. איך ידע איפה, מה נשמתי? אז זה כתוב בתורה. אברהם אבינו, הוא היה מקשיב לנשמתו. והוא ידע מה התורה. אנחנו לא בדרגה הזאת להקשיב לנשמתנו. כי היא מדברת גם יצר טוב, גם יצר רע. אנחנו לומדים תורה, ומתוך התורה מכירים נשמתנו. ומתוך נשמתו הכיר את התורה. נשאו שני כליותיו כשני תלמידי חכמים. כי מצד שיש בו נפש אלוקי, שיש בו הכנה אלוקית, הכנה הכוונה בכוח, לא במובן אינני מוכן ומזומן לגבי מצוות עשה, אלא נתונים התחלתיים, זה נקרא הכנה. לכן אין השלמתו בדבר שהוא טבעי. זה ראינו בפרק הקודם. אין השלמתו של האדם בזה שהוא אוכל, הוא שותה, הוא עובד. לא אמרנו שלא צריך לאכול ולעבוד. זה אמצעי. זה לא מטרה. אז באמת למה הקדוש ברוך הוא שם את האמצעים האלה? שזה מקצר לנו את הדרך? טוב, זה קצת ראינו בפרק הקודם. שזה באמת לא המצב הטבעי. זה בגלל חטא האדם הראשון. אבל זה עוד נחזור. אבל לא בזה הוא יוצא אל הפועל. כי לאכול ולשתות ולעבוד ולהילחם, כלכלה וביטחון, גם בעלי חיים יש. אז זה לא אומר שזה לא מצווה, אלא כמו שאומר הרמב״ם, בשון הפרקים פרק א', שיש הרבה פעילויות שמשותפות לאדם ולבהמה. אבל יש הבדל גדול עם מישהו, זה... לא רק הפעולה קובעת, אלא הפועל. יש הבדל אם אתה אוכל או בהמה אוכלת. אמנם זה אותה פעולת אכילה, אבל זה לא אותו פועל. תלוי מי עושה את זה, זה מטביע חותם על הכל. אם כן, פה הוא אמר דברים מופשטים, כלליים, מקור. אם הולך אדם ראשון, מה? אם
כאילו הולך את אדם הראשון, לפני חטא אדם הראשון, היה מצב יותר מושלם? כן, אדם הראשון לפני החטא, הוא היה יותר מושלם. אבל גם היה חסר. היה לו חיסרון אחד, עלילות לחטא. הוא היה לא חטא, הוא היה שלם בתחתית השלמות. רק היה לו חיסרון אחד, עלילות לחטא. ובסוף הוא באמת חטא. כי העולם נברא בצורה כזאת. זה מה שנקרא חטא הארץ. עץ פרי עושה פרי, עץ עושה פרי. חטאת הארץ הכמוסה. שזה המהר"ל מסביר בגור אריה. גור אריה זה פירוש של המהר"ל על התורה שהוא כתב בצירותו. זה פירוש רגיל על התורה, כמו כל הפירוש על רש"י, כמו כל הפירושים על רש"י, צוותי חכמים ועוד לבוש האורה, מאות מאות פירושים. אז זה פירוש רגיל, אבל מדי פעם יש בפנים מהר"ל. מכאן שגם בצירותו הוא ידע מהר"ל. אז למה הוא לא כתב בצירותו? למה הוא כתב בזקנותו? וגם לא הספיק. כי הוא לא כתב ספר הגדולה על השבת. הוא לא כתב ספר ההוד. הוא לא כתב ספר השמיים והארץ. השם הגדולה והגבורה בנפלא. כי הוא רצה שהדברים יהיו ברורים ברורים לחלוטין. וזה רואים מהכתב יד שלו, שנמצא בה על חידושי אגדות בספרייה הבודלריאנית באוקספורד, שזה מלא מחיקות. לא רק שורה אחת, עמוד שלם. זאת אומרת, כל הזמן הוא בירר, ובירר, ובירר. אז הוא לא נבהל בצירותו להוציא את הדברים. גור אריה, כן, כי זה פירוש רגיל. עם מהר"ל שיש בה גור אריה, הארץ חטאה. ארץ יכולה לחטאה. אז הוא אומר, זה התכונה הארצית של האדם. אם האדם הוא בשמיים, אין חטא. אם הוא בארץ, עצם מציאותו בארץ זה חטא בכוח, לא בפועל, אלא בכוח. זה חטאת הארץ הכמוצה, שיצא אל הפועל על ידי החטא. לכן ארורה האדמה עבורך. ממש עם האדמה. האדמה, הכוונה, האדמתיות. האדמתיות של האדם. זה לא עכשיו חיסרון לבריאה. לא. כי זה רק עלול. זה חיסרון. אבל החיסרון הוא כדי שיושלם. חייבים? מה? בעבור האדם, האדמה הוא רק? האדם. עכשיו, אם אתה שואל שאלה על החיסרון, תשאל שאלה יותר קשה, על הרע. מלך חיסרון, חיסרון. אתה לא יודע כל שס, רק חסי. אבל רע, רע זה יותר חמור. חיסרון זה ניטרלי. טוב, רע, חיסרון. למה השם ברא רע, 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 רע? אז זה הרמח"ל מסביר. בספר דעת תבונות, ועוד יותר בספר כך פתחי חוכמה. זה בשביל גילוי ייחוד השם, שהשם אחד והרע מוחזר לטוב. כי אחרת היית אומר, השם הוא ברא טוב, אבל רע הוא לא ברא, זה תקלה, זה נגדו, זה מרד, וכן הלאה וכן הלאה. עם הרע, על הרע, הוא לא יכול להתגבר. ברע רע. והרע מוחזר לטוב. אבל הרע מוחזר לטוב על ידי עמלנו.
אבל זה לא ממש הוא ברא רע, אלא הוא ברא אפשרות שהופיע רע. זאת אומרת שהגפרור הוא לא רע, אבל הוא עלול לשרוף את כל הבית. יוצא רע וחושר, עושה שלום, הוא בורא רע. לא עושה רע, בורא. אומר הרמב״ם במורה נבוכים, בורא הכוונה בכוח. וברא שכל, אפשר לעשות רע, ידיים אפשר לעשות רע, כל דבר אפשר לעשות רע. האדם חוזר לרמח"ל, מחזיר את הרע אל הטוב. יוצא שזה משהו ברא, את האפשרות של רע, זה עושה יותר שלם מאשר אם היה רק בורא טוב. אז יש דתות מובאות במסכת סנהדרין, סוף פרק ד', דת השניות, דואליזם, שיש שני אלים, אל טוב, אל רע. ועל ידי זה כמובן מתורץ את כל הקושיה, צדיק ורע לא. זה האל הטוב, זה האל הרע. וישעיהו ממהה, לא, השם עושה את הכל, יוצר אור ובורא חושך, עושה שלום ובורא רע. הנוצרים הם מושפעים מהשיטה הזאת. השטן, לא השטן, שטן. השטן זה תפקיד, הוא יקבל תפקיד מהקדוש ברוך הוא, נסתין. כמו בתחילת אחד הספר איוב, אני יכול לעשות זה, כן, לא, כן. אבל שטן זה מישהו. שטן הוא מרד נגד האל. אצל הנוצרים. אז יש מלחמה בין שטן ובין האל. ואדם צריך לעזור לאל לנצח את שטן. שהוא מישהו. עצמאי. חס וחלילה. זה שוב שניות. אז זה משתנה, כל מיני זרמים, נוצרים, אבל... יוצא שהאדם יותר חזק מהאל אצלו. הוא כן, יותר חזק משטן. הוא עוזר לאל לנצח את השטן. כי אחרת הם שקולים, אז הוא עוזר. השטן נברא על ידי האל, אבל מרד באל. מוריד אור. הוא היה אור, הוא כבר לא אור. אחד מהשמות, לוסיפר. לוקס זה אור. הוא מוריד אור. הוא נגד האור. אז זה, יש בנצרות הרבה סממנים אליליים. מלבד הדברים הפשוטים. מה זה אב, הבן, זה... זה אלילי. דברים עמוקים אליליים יש שם. אלא הם טוענים שהם אמונת הייחוד. אז מצד מה יש? זה יותר מסוכן, כי זה אלילות סמויה. מצד שני, זה יותר טוב, כי הם מודים שאלילות זה רע. והם אומרים, אנחנו אמונת הייחוד. הם מתחזים להיות אמונת ייחוד. כלומר, אמונת הייחוד זה דבר טוב. המוסלמים אומרים שהנצרות זה לא אמונת הייחוד. הם קוראים להם כפר, כופר. אסור למוסלמי לעשות ברית מילה אצל נוצרי. הוא כפר. אצל יהודי, כן. אז זה לא אמונת הייחוד. יש שם דברים אליליים. אבל אם אתה תגיד להם, הם יגידו לא נכון, לא נכון, יתרצו בצורת סולת, כך וכך. הם לא יודו על הדבר הזה. אם כן, דבר זה מבואר במקומות הרבה.
שמצוות התורה הן יותר במדרגה ומעלה מן הטבע. אדם הוא גם טבעי וגם מעל הטבע. הוא מזכיר איך העולם נברא בבית בראשית, והתורה ניתנה באלף, אנוכי. אלף זה יותר קדום מבית. ואם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמי וארץ לא שמתי. כל השמי וארץ יתמוטטו אם אין לפנים בריתי. ובמזמור השמיים מסמרים כבוד אל, שכבר ראינו פרק הראשון, ואחר התחיל לומר תורת השם תמימה עד סוף המזמור. יש מן תחילת המזמור עד תורת השם תמימה שבעה פסוקים, ואחר כך פסוק שמיני תורת השם תמימה. הטבע שבע, שמונה מעל הטבע. אז את שמונה כל הפסוקים האלה, תורת השם תמימה, ראינו בהקדמה. אבל קודם יש שבע פסוקים, שבע ימי בראשית ושבת. השבת זה קדוש עליון, נכון, ודאי, אבל זה גם שייך בימי בראשית, כי הנהגת הטבע נברא בשבעת ימי בראשית. ואילו התורה היא על הטבע, היא מדרגה שמינית. גם ברכות קריאת שמה, ברוך אתה אשר בדברו מריב הרב יורם הבטר אשר יבדו ושניתים, טבע יצר המורות, אחר כך אבת עולם, אבתנו, תרומיסות, כמשפטים, תורה מעל הטבע. גם בבוקר יצר המורות, טבע. ברוך השנייה על התורה מעל הטבע. ככה מהר"ל מסביר, לא זוכר איפה. גם הטבע זה דבר מופלא, אבל התורה זה מעל הטבע. ועל דעתם זה מזמור אשר תמימי דרך, שהוסד על התורה. הוא מדבר על התורה. יש פסוקים ואשרי תמימי דרך שמפירוש מדברים על התורה, ואני מבין שיש פסוקים אחרים שזה לא ברור, אבל תתעמק, תראה שזה תורה. אשרי תמימי דרך, לא, הדרך זה התורה. יש בו שמונה אלפבטה, שמונה א', שמונה ב', שמונה ג', שמונה, כי זה תורה, ותורה היא שמונה. שהתורה היא מדרגה שמינית, שהיא על הטבע, שנברא בשבעה ימי בראשית. וכן, הרבה מצוות מעל הטבע הם שמונה. אחר כך הוא יזכיר ברית תבילה, אבל ספירת העומר שבע כפול שבע, ואחר כך מתן תורה. קודם נוצר עם בפסח, יום הולדת של עם, ומעל זה עם של תורה, ניתנה תורה יותר גבוה. שהתורה היא מדרגה שמינית שעל הטבע שנברא בשבע ימים בראשית, וכן כל דבר שהוא על הטבע והוא תיקון, מה שחסר הטבע הוא אחר השבעה. כמובן זה לא נגד הטבע. זה יכול להיות בספר אורות שהיהדות הגלותית היא נגד הטבע, אז זה מפריע להרבה אנשים שעכשיו בעניין האומה, ישיבת ציון, בעניין הארץ, הטבע. הטבע, במידה מסוימת, כי הטבע רקוב,
להיות נגד הטבע. אדם הוא חולה, צריך לקחת תרופות. הטבעונים אומרים לו, זה לא בריא תרופות. נכון מאוד. זה לא בריא. זה לא טבעי. אלא מה אתה מציע? שהוא ימות? מה אתה מציע? עכשיו, אבל האידיאל זה טבעי. אז צריך עכשיו לברר. אז בגלות היה צריך להסביר. נכון, התורה היא נגד הטבע. הטבע רקוב, צריך להרוס את הטבע. עכשיו חוזרים לארץ. עוד לא, הטבע לא רקוב, אבל עולר, הוא מזדקר. צריך להסביר. לא, התורה היא לא מעל הטבע, היא לא בניגוד לטבע. היא מעל הטבע, משפיעה לטבע, מקרינה את הטבע, מרוממת את הטבע, משמעת הטבע. הוא מסביר את זה הרבה בספר אורות. אבל גם פה הוא לא אומר שהתורה נגד הטבע. היא המדרגה השמינית. כלומר, אתה צריך 8 מדרגות כדי להגיע לתורה. וכמובן, התורה משלימה מה שחסר הטבע. אם אני משלים מה שצריך הטבע, סימן שאני צריך הטבע. אם לא, מה אני צריך לשלים? צריך לזרוק את הטבע, ולא דבר אחר. אם אני אומר, תראה, עשית עבודה טובה, אני צריך לשלים. או אני לא אומר, עשית עבודה טובה. זה עבודה שעשית, אני אשלים. אז בזה שאני אומר, אני משלים. אז אני מאשר מה שעשית. וזהו טעם מילה בשמיני, כי אדם מצד הטבע נברא עם העורלה, והוא פחיתות הטבע. במילה היא תיקון הטבע. לפיכך תיקון הזה הוא ביום השמיני, לפי שהוא אחר הטבע שנבראת. ושבעת ימי בראשית. ידוע במדרש, מה יותר יפה, מעשה אדם, מעשה השם, מעשה השם, מה, חיטה עולה, או לחם, ופשתן או בגד, ולכל מה שהקדוש ברוך הוא ברא, צריך עשייה, שנאמר אשר ברא אלוקים, לעשות. אותו דבר, אתה צריך להשלים את הברית מילה. בלי זה, האדם הוא ערל. אבל זה לא, זה לא שחותכים וזורקים את הכל. השלמה. אז יש דתות שיש להם, לא יודע, יש איזה פרויד, תסביך הסירוס. תסביך הסירוס. הבן מפחד, הילד הקטן, הוא לא יודע, שיחתוכו לו את הכל. לא נכון, לא, אף אחד לא יחתוך את הכל. אלא צריך תיקון, תוספת. אבל אפשר להשאיר. הרמב"ם מורה נבוכים. זה זיהוי עריות. צריך יצרת עריות, אחרת אדם יתחתן. אם הוא לא נמאחל אל אשתו, אם היא כמו קרטון. אבל צריך לזכר את הנטייה הזאת, ומעטה תדע. כי המצוות שהן הפעולות האלוקיות, והן מעשה אדם. כלומר, זה פעולה אלוקית. אתה מוציא אל הפועל, אל הצד האלוקי שלך, אבל אתה עושה את זה על ידי מעשה אדם. פעולות אלוקיות שהן מעשה אדם. דבר אלוקי פועל, יגיע בהם האדם למדרגה שהיא על הטבע, על טבעי וכו'. אז יש במצווה דבר אנושי, אתה צריך לעשות, אתה צריך לשים ציצית, אתה. יש במצווה צד אלוקי, עליון, האור העליון שגנוז בתוך המצווה, האור האלוקי שגנוז במצווה.
וראוי שיקר. זה טוב ככה, הסברנו למה. זה השלמות של האדם. כי מעשה האדם, במה שהוא בעל שכל, הוא יותר במעלה מן הטבע. השכל הוא מעל הטבע. שערי הטבע הוא כוח חומרי בלבד, ואילו האדם הוא שכלי. גם מורה דבוכים פרק א', מעלת האדם, צלם אלוקים, השכל. כמובן, יש מדרגות בשכל. יש שכל איך לבשל תפוחי אדמה. יש שכל אלוקי, עליון, נשגב, ברור. אז מעשה האדם המשהו בעל שכל, הוא יותר מעלה מן הטבע, כי הטבע הוא חומרי. אז הטענות של כל מיני הוגים שהשכל הוא חומרי. כלומר, השקפות העולם שלך מושפעות על ידי גורמים חומריים. אתה גר ביהודה ושומרון, אז יש לך אידיאולוגיה שאסור לוותר על יהודה ושומרון. אתה גר בתל אביב, אידיאולוגיה אפשר לוותר על יהודה ושומרון. אתה עשיר, אז יש לך אידיאולוגיה שצריך להיות קפיטליסט. אתה עני, לא סוציאליסט. כלומר, גם השכל שלך. זאת אומרת, אין שכל למעשה. הוא תוצר משוחד, חברתי, אישי, אגואיסטי, סובייקטיבי. המהר"ל לוחם נגד השיטה הזאת בספר בר הגולה בפרק האחרון, נגד רבי עזריה מן האדומים, רבי עזריה די רוסי, שטוען שהשכל של החכמים הוא שכל אנושי. אנושי לילה לילה, אנושי. והמהר"ל אומר, זה שכל אלוקי. כלומר, החכמים, מה שהם אומרים, זה מה שריבונו של עולם היה אומר, הם היו שואלים אותו. זה לא מושפע. איך אתה אומר זה לא מושפע? גמרא ברכות בהתחלה. מה הדבר הכי טוב שיכול להיות לבן אדם? רבי עקיבא אומר אישה טובה. אתה לא רואה שהוא מושפע? לא. זה אמת מוחלטת. רק הוא זכה לגלות את זה, כי הייתה לו אישה טובה. הווה מרבה לזכור את העדים, שמה מתוכם ידולו לשקר. אומר רבי שמעון בן שטח, אבל למעשה שקרה לו, היו עדי שקר והוציא מישהו הורג בטעות. לא. זה אמת, רק הוא גילה. זה פירוש תלמידי הגר"א על פרקי אבות, דברים שחכמים אמרו עקב דבר שקרה להם. אבל זה לא שכל חומרי, זה אמת. אבל הם עמדו על האמת הזאת, שתמיד הייתה קיימת, עקב דבר שקרה. אז יש רשימה ארוכה, המון המון, פירוש מעניין מאוד, עקב דבר שקרה. לא, השכל, הטבע הוא חומרי בלבד, והאדם הוא שכלי. שהם אמרו הרבה דברים, ורבי יהודה הנשיא שם רק את הדברים שהם קשורים להם. גם זה יכול להיות. אבל אנחנו אומרים ששיחת חולין של תלמידי חכמים היא שיחה לימוד. יכול להיות. שלפעמים הם אמרו גם דברים. אמרו, תביא לי תפוחי אדמה. אני רואה שיש הבדל גדול. ויגרות חלק חמישי מהכרכים הקודמים. הם הכניסו שם את הכל. שלום, תודה רבה על ההזמנה לחתונה, השם יברך אותך. אבל ביגרות שהרב ציודה הוציא לאור, הוא לא הכניס דברים כאלה. הוא רק הכניס יגרות עם תוכן עמוק וזה וזה.
ויש הרבה דברים הוא לא יכניס. גם בספרים הרבה דברים הוא לא יכניס. מה יכניס? באורות התשובה, כל מה שכתב באורות התשובה, צריך לקרוא ענק. עכשיו זה לא בעיה, לוחצים על המחשב, תוציא דברים ענקים. באורות התורה לא כל התורה, באורות לא הכל. הוא ברא, הוא בירר, לא הכניס את הכל. או בגלל שזה פה יותר מבורר, או בגלל שזה חזרות, או בגלל שזה לא דברים חשובים. מזל טוב ושברך אותך. תמיד אפשר ללמוד משהו, אבל זה לא חשוב. אבל מי שהוציא פרק חמישי, חלק חמישי, הכניס את הכל. מי הוא? ומה, מי אנחנו? מה אנחנו? להחליט זה כן וזה לא, יכניס הכל. אבל באגרות, באותה תקופה הוא לא יכניס הכל. אז מדי פעם מפרסמים מאמר בעיתון, התגלתה, איגרת, לא ידועה, ומפרסמים וזה. כל זה כבר כתוב. זה בצורה אחרת. כמו שרבי יהודה הנשיא, הוא לא יכניס הכל, איך אתה יודע? הרי אני רואה מה זה תוספתא ומה זה ברייתא. אני רואה שהוא לא יכניס את הכל. אבל זה אמת, מה ש... זה אמת, זה אמת. אבל צריך תמצית. אבל לפעמים יש בברייתא מה שאין במשנה. אני יודע, אני יודע, הגמרא גם יודעת, לכן מביאה. אבל רבי יהודה הנשיא, הוא תמצא. אפשר הכל. אני אומר דבר תורה ליל שבת, 15 דקות. תראה, יש גם תירוץ כזה, אם אתה רוצה. והוא חושב שבעשר דקות אני אומר כל מה שאני יודע. אני עוד לא יודע הרבה, אבל יותר מאשר לעשר דקות. אולי ל-20 דקות. אבל מה, אנשים לא יכולים, הם ירדמו. זה ליל שבת, זה עוד אחת הביתה, לאכול. אז אני אומר כמה דברים תמציתיים. יכולת לומר את זה, עוד מה זה. שכוח, שכוח. עוזרים לי. לפעמים אני נותן שיעור, אז יש בלבטים, עוזרים לי. משלימים לי, מוסיפים לי. כאילו אני לא יודע את הדברים האלה. אני יודע, אבל אי אפשר לומר הכל. צריך תמציתי. מה? להוציא את השמונה קבצים. אלא יש דברים בשמונה קבצים שכתוב בצד לתפיס. לתפיס. ואתה רואה שעל הרוב הוא לא כתב לתפיס. למה הוא לא התפיס? כי הוא לא הספיק. אבל על הרוב הוא לא כתב לתפיס. כי הוא סבר שיש לו יותר טוב, יותר ברור. אי אפשר בלי סוף חזרות. יש גם ככה חזרות באורות התשובה, באורות התורה. אבל כל פסקה יש דבר נוסף. יש מה שיש בפסקה הקודמת, עוד נוסף, עוד נוסף, עוד נוסף. אין שתי פסקאות זהות. טוב, עד כאן סודות העריכה. אם כן, יכול להיות שגם המוראים לפעמים אמרו משפט שהוא לא אלוקי. אבל זה לא נכנס בגמרא. לא הכל יכניסו. בכלל לא הכל יכניסו. כתוב שריש לקיש היה מקשה על רבי יוחנן. מה כתוב? 40 קושיות ונותן 40 תירוצים. איפה זה כתוב בגמרא? קושי התירוץ, לפעמים שניים. כל זה לא נרשם על ידי רבשי. הוא לא רשם כל מה שאמר רבי יוחנן בריש לקיש. גם הוא תמצאת. אחרת זה לא עריכה. אחרת זה שכתוב. זה שכתוב, המזכירה של השר מקלידה הכל הכל הכל. כי מי היא כדי להחליט מה כן ומה לא? אבל הגמרא זה עריכה. אז הוא לא יכניס את הכל. לפעמים רואים בפירוש, אומרת הגמרא, זה ברוריה. אבל מה היא עשתה ברוריה? מה קרה?
רש"י ארוך, שהוא ראה אצל הגאונים. אבל בגמרא זה לא נכנס. למה? אי אפשר להכניס הכל. אז היה משהו, זה לא היה. יוסף, לא יוסף משיטה, יוסף שהתגבר על יצרו, שזה גם לא כתוב בגמרא, מובא ברש"י, איך קראו לו? יונתן סוציטה, תראו לי יונתן סוציטה, מה? נתן סוציטה. אומרת הגמרא נתן סוציטה. מי זה, מה זה, מה הוא עשה? רש"י מביא. על הגמרא הוא לא הביאה, היא לא מביאה את הכל. למה? זה סיפור נורא יפה. בסדר. יש דברים יפים, הגמרא לא הביאה. היא לא יכולה להביא את הכל. אז זה סיפור נתן סוציטה, נמצא ברש"י, נמצא אצל הגאונים. הבנו. ואם יאמר כי כוח הטבע פועל בכוח, ואילו השכל, הטבע כוח חומרי, ואילו האדם הוא אדם שכלי, קושיה. ואם יאמר כי כוח הטבע פועל בכוח שהוא מן השם יתברך, למה אתה אומר שהשכל הוא אלוקי והטבע הוא חומרי? גם הטבע הוא אלוקי. מי מפעיל את הטבע? מי מפעיל כל כוחות הטבע? זה ריבונו של עולם. אז זה אלוקי. יוצרו ברוך חושך שלו ותגון מיחזר אל הריב וכולו. אז הכל אלוקי. תירוץ, נאמר כי גם כי אדם הוא שכלי. פועל כל השכל שנתן לו השם ידברה. גם השכל הוא אלוקי. יש לך שכל. מה, אתה יצרת לעצמך שכל? אלא ריבונו של עולם ברא אותך עם כוח של שכל. אז אתה אומר, הטבע הוא אלוקי והשכל הוא אנושי. אז הטבע שווה יותר מהשכל. לא נכון, גם השכל הוא אלוקי. הירוקים מטלפן. תראה, זה הטכנולוגיה, זה מטלפן לרדיו, תוכנית, למאזינים. זה לא טוב הטכנולוגיה. צריך לחיות טבעי בטבע ירוק. ואיך הוא מטלפן? עם עלה כנראה, עם עלה של עץ. אז הוא לא משתמש בטכנולוגיה. גם הטכנולוגיה זה טבעי. אלא זה טבעי שאני צריך לארגן. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בצורה כזאת שאוכל להרכיב רדיו, טלפון. אז זה טבעי. אז זה נכון, יש טבעי. יכול להיות מלאכותי שהוא חורבן וטבעי שהוא חורבן. אז זה מחלוקת אצל ההוגים בעולם, מה יותר גרוע, הטבע או העבודה האנושית. אז הפילוסוף רוסו אומר, הטבע הוא פלא פלאים, האדם הטבעי הפרימיטיבי הוא נפלא, הוא טוב, וזה רק החברה, התרבות, הציביליזציה הרסה אותו לגמרי. יש אומרים לא נכון, האדם הטבעי הוא חיה, הוא פרא אדם, הוא וזה מגעיל ונורא, ולאט לאט החברה עשתה אותו נחמד וטוב. ויש אומרים ששניהם גרועים. לא. אחד אמר חדה ואחד אמר חדה ולא פליגל, ויש אומרים שניהם טובים. הפרא הטוב, הביטוי של הפילוסוף רוסו, הביאו אינדיאנים מאמריקה לצרפת, כולם התפלאו וזה, הוא פרא טוב. ועל הכובשים, הספרדים, הם פירי אדם. אל תדאג, גם אינדיאנים מפירי אדם. הקריבו בני אדם, לא בדיוק ככה. אז אתה טוען שהטבע הוא אלוקי והשכל הוא אנושי, כי הטבע פועל לבד על ידי ריבונו של עולם,
והשכל הוא אנושי, אז השכל הוא פחות מהטבע. גם השכל הוא פועל מריבונו של עולם. הקדוש ברוך הוא ברא את האדם שכלי, ולא את החתול. נאמר גם כן, כי אדם שהוא שכלי פועל בכוח השכל שנתן לו השם יתברך, כמו שהצמח צומח בכוח הטבעי. לפיכך ראוי אל האדם שהוא שכלי, והשכל הוא על הטבע, ראוי אל האדם. המצוות האלוקיות, שהם המעשים שאינם טבעיים, ועל ידם יגיע האדם אל המעלה העליונה שלמעלה מן הטבע, הוא העולם הנבדל. מטאפיזי, מטא מעל, פיזי טבע. הוא מתרגם נבדל, מעל הטבע, וכל וכל עולם עליון, דבקות אלוקית, עליונה, על ידי המצווה. עד כאן היום, ברוך השם.